היי אחי, אתה סאב של פעם פרו? איזה פעם פרו? רק מביים את התוכן, כל עצה זכרת. תגיד, אתה אמן, מזייף את התוכן כל שנייה, וזה חרא. אתה לא מפסיק סעה לא דקה ולא שנייה, וזה אפשר תוכן כל יום ב4. נושם את החרטא. מביים הכל כאילו הוא מניאק. זה עושה מהביוב כמו חרא. ילד אפס עטיף. אל תבכה כמו בולגרי אחת אבל. אצלו זה חרטא. תגיד אתה אבל, מזייף את התוכן כל שנייה וזה חרא. וזה אפשר תוכן כל יום ב4. נושם את החרטא. מביים הכל כאילו הוא מניאק. כל עצה זכרת. תגיד, אתה אמן, מזייף את התוכן כל שנייה, וזה חרא. אתה לא מפסיק סעה לא דקה ולא שנייה, וזה אפשר תוכן כל יום ב4. נושם את החרטא. מביים הכל כאילו הוא מניאק. זה עושה מהביוב כמו חרא. ילד אפס עטיף. אל תבכה כמו בולגרי אחת אבל. אצלו זה חרטא. תגיד אתה אבל, מזייף את התוכן כל שנייה וזה חרא. וזה אפשר תוכן כל יום ב4. נושם את החרטא. מביים הכל כאילו הוא מניאק.